כפיר, שלום לך. זה כבר עבר שנתיים ולא מרגישים, אבל אנחנו מאוד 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 מתגעגעים אליך. ואני לא מאמינה שאתה כבר הגעת לגיל 40. שיהיה לך בהצלחה ויהיה לך כל טוב, מה שאתה מבקש. אמן, אמן. ובריאות ורוגע. יס. אני זוכר שהוא נולד, אבא היה איתי בשיעור כינור. נו, תגיד משהו. יאללה, יס. טוב, אמא ידעה לברך אותך קצת יותר טוב ממני, והאמת שאני מעריך את הקשיים שאתה נמצא בהם, ואני מקווה מאוד ובטוח שתצליח לעמוד בזה. דבר, מצלמים אותך. ולשם שינוי, אבא קצר היום. ומוסר לך הרבה מזל טוב. בדיוק נזכרתי עכשיו את היום שנולדת, שהייתי בשיעור כינור, והתקשרנו בטלפון הציבורי לבית חולים כדי לשמוע שנולד לנו עוד בן. זוכר את זה כמו היום. 40 שנה. דבר. אולי ג'וי רוצה להגיד משהו? אתה יודע, כפיר, הבית הזה אצלנו מלא זיכרונות שלכם, ואני מגלה כל פעם טפח חדש מהאישיות שלך, מהרצינות שלך, מהאהבה שלך, ומהתעודות שקיבלת אותם, מהעצמאות. התחלתי ולכן אסיים. מזל טוב, כפיר. מזל טוב, כפיר. נו, תגידו. תגידו, סחוב לך את כל זה. מזל טוב, כפיר.